מימיי לא ראיתי, שהייתי נער, שהייתי ילד, לא ראיתי בעיניים האלה, לא ראו העיניים האלה בחיים. ואני לא דור של 100 שנה אחורה, אני 30 שנה אחורה, דור אחד. אני לא ראיתי בחיים שלי, וגדלתי בגבעת אולגה, באזורים, וביוספטל בחדרה, ובנתניה ששם שיחקתי בנוער ונערים, ובחיים שלי, בתור נער וילד, לא ראיתי בחיים שלי, מימיי, לא ראיתי צעיר, אני לא מדבר על מרים יד, מתחצף למבוגר, לא ראיתי את זה. אני אומר לכם, אני לא מדומיין, תשאלו כל בחור פה, כל אדם שעבר את גיל 40, קחו את ה-0 עד 15 שלו, תשאלו אותו, האם פעם ראינו צעיר מכה מבוגר בחיים לו? האם ראינו פעם צעיר שודד מבוגר בחיים לו? האם ראינו פעם צעיר מתחצף למבוגר, גם היה מתחצף? עד 120 של אותו מבוגר, הוא היה, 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 היה מתחנן לו, תסלח לי על מה שהיה לפני 30 שנה. אני אומר לכם, לא היה מושג כזה צעיר מתחצף למבוגר. לא היה מושג כזה בן מרים עיניים על אבא שלו. והיום בדור שלנו, בזמנים האלה שלא רוצים פה תורה, מצוות, יהדות, מוסר, ערכים, דרך ארץ, לא רוצים, רוצים שנהיה פושעים, עבריינים, רוצים שנהיה זנותיים, שנהיה שקרנים, שחקנים, זמרים, מה לא נהיה, אבל יהודים כשרים שלא נהיה כאן. בדור הזה מה רואים פה? צעירים יוצאים מרכב, בן אדם בלי כוונה נכנס לצומת, טעה בכניסה לצומת, מבוגר. עוצר לו את הכביש, חוסם לו את הדרך, שובר לו את השמשה הקדמית, ונותן לו סתירות לפנים, ובוקסים לאף. נו, זה נורמלי? זה דבר שהוא נורמלי? זה דבר שהוא, הרי הוא לא תורני ולא מוסרי ולא ערכי, הוא הרי גויים לא מתנהגים ככה. גויים לא עושים את זה. גויים, אני אומר לכם, אני הייתי במעל 30 מדינות בעולם. אני כל חודשיים בערך טס לחו"ל לדרשות בחו"ל, ועוד הייתי לפני שחזרתי בתשובה בחו"ל. בחיים שלי לא ראיתי גויים. אפילו תצחקו על הגויים הרוסים, רוסיות ורוסים, לא מתנהגים ככה למבוגרים, להורים, יש להם כבוד. ופה איבדנו את זה. פה במדינה הציונית הזאת איבדנו את זה. פה במדינה את הפח השפע, המדינה הזאת שאין בה שום מוסר ויהדות, איבדנו את זה. כי יהודי, תלמדו, יהודי שנופל למדרגה של יהודי, הוא נופל להיות יותר גרוע מגוי. תזכרו את זה. תמיד תזכרו את זה. גוי הוא באמצע. יהודי הוא כמו יונה. יונה, אם היא לא עולה, היא יורדת. יונה, כל עוד היא עולה, היא עולה. פורסת כנפיים, לא פורסת כנפיים. אם היא לא בזמן של עלייה, היא רק בירידה. יהודי שלא עולה, יורד ויורד נמוך, יורד נמוך מאוד. תזכרו את זה. גועל נפש. גועל נפש שצריך לדבר על זה, אבל עם כל הגועל נפש הזה, בית שאן, ציון, אנחנו יודעים שציון, הקדוש ברוך הוא יעשה פה ניקיון אחד גדול. אז עם כל הצער שרואים את זה בית שאן, עם כל הצער שיש שמצטערים בזה בית שאן, לדעת, אם הגענו לדור הזה, זה גם סימן אחד טוב. זה סימן שבאה הגאולה. יש גאולה בישראל. כי אומרת הגמרא, בזמן שתראה סימנים כאלה וכאלה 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 וכאלה, וכבר הקראנו מעל מאות סימנים בשיעורים שלי בעשר שנים. אם תראה את הסימנים האלה, דע לך, משיח כאן, הגאולה קרבה, והנה תכף יבוא הגואל צדק. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. לא היה דור שעושה פו או אוף. אין לי כוח שאבא שלו מבקש ממנו להביא לו משהו. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. לא היה דור כזה. זה הדור הזה. ועם כל הכיף שיש את הדור הזה, הרי בגלל המוסריות, בגלל המצב התמה הזה, דווקא מכאן יוצא משיח. דווקא מהדור הזה תהיה גאולה.